Vamos, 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 gringo. Vamos aquí. You want chocolate? Chocolate. Chocolate. Busqué en todos los lugares tengo chocolate. ¿Cuánto tenés? Dame. Ani avi lecha chocolate en Beaf, Costa Rica. Dame. Kach chocolate. Tikach. 500 shekel. 500 shekel. Yalla, vamos. Yalla. Soy el fuego. Señorita. Cinderella, come to find another fella. Chocolate. טוב, אנחנו שומעים שגם אוסטרליה הולכת להפוך למעצמת ייצוא קנאביס. מסתבר שהמכורים לדבר האמיתי, לדבר המתוק, לשוקולד, עומדים לכבות מחסור אדיר לקראת, הולך להיות טלה צ'וקולד, במקום טלה גראס. המומחים טוענים מגלית ששוקולד אפילו עשוי להיעלם לחלוטין עד שנת 2050, וזה הכל קשור בשינויים במצב האקלים, המערכת האקולוגית, ופגיעה באפריקה, במערב אפריקה. זה פרופגנדה שמאלנית, אני לא מאמינה לזה, לא מאמינה לכל התחזיות האלה, הכל בו... אין גלוב... אני לא מאמינה בגלובל וורמינג ולא מאמינה בשום דבר מה... אלא שאם זה יקרה, אני אודה להם, וגם הצלולית, אני אחיה בלי שוקולד. אבל שוקולד זה בריא ללב. זה מאוד בריא ללב, וזה בריא ללב. יש לנו פה את ה... הוא גם, מעבר להיותו תחקירה, הוא גם דדיקן. יכול לקרוא לי גורו הדיאטה. גורו הדיאטה והבשלן. הוא אוכל חטיף אנרגיה בבוקר. מה יהיה בלי השוקולד? אני מקווה שזה ייגמר הרבה לפני 2050. אתה כאילו רוצה להעניש את כולם. הרגע שהתחלתי דיאטה, אם אני לא אוכל, שאף אחד לא יאכל. פואל, אתה באפריקה מכיר היטב, אתה עמדת לכתוב ספר על אפריקה. כן, ואני, בגלל זה אני מאמין ב... אני חולק פה על חברתי. אתה מאמין בהתחממות. אבל יש, אבל אני מאמין שאנחנו נמצא, האנושות לא תוותר על שוקולד. היא תוותר על אפריקה, אבל כל האפריקאים, לפני שהיא תוותר על שוקולד. שוקולד יהיה פה. תמיד. בכל זאת. ומה שאתה יהיה בגיל כשאנחנו נהיה כל כך מבוגרים, בכל מקרה יהיה אפשר לאכול שוקולד, מה אכפת? למה, להפך, זה בגיל לך, ב-2050. אסור. כמה תהיה? 80? 704 לדעתי. לא, 80 בגיל. 80 זה כבר גיל שאתה לא מכניס. הוא היה באור עציון, אבל בהקבצה ג' אני רוצה להבין פה. כולם היו בהקבצה ג' איזה שוקולד אתה... חברים, שוקולד שאתה אוהב, הוא מעיד עליך. אני עובר פה סבב. איזה שוקולד אתה אוהב? לא, אני בדיאטה, תעזור. לא, אבל אם הייתי, לא יצויה, שהייתה לי פה טבלת שוקולד. מה, איזה שוקולד היית רוצה? לא חברה. עלי בייבי כאלה, מספיק. מריר 60 פלוס. הנה, בבקשה, ידעתי. אלה שמוצקי קקאו, 70, 80, 90 מוצקי קקאו. מה את אוהבת? אלה אנשים, שוקולד חלב פרה. פרה. אני אוהב גם שוקולד חלב, אבל עם אגוזים כזה, והשלבים... אני אוהב שוקולד חלב. שוקולד, אהבתי שוקולד. לא, פשוט שלישייה שלא מבינה בשוקולד. כאילו, לא, להגיד שהשוקולד הטוב שלך זה שוקולד חלב? לא, שוקולד מגיע, זה לא מבין בתחום. זה בסדר, זה בסדר, להגיד שלא מבין. זה בסדר. אתה גם במזכרת בתיה. אנחנו, אנשים...